אז היי כולם, ברוכים הבאים לעוד פרק של פוקימון אמרלד. בפעם הקודמת קצת קראו אותנו בג'ים, וכן, אני הייתי קצת מוזר ומבואס שם, אבל אתם יודעים, מתגברים על זה, ננסה לעשות את זה פחות רציני כזה, יותר ליאב אחי, לא צריך להיות כזה מבואס מזה שאני פאקינג מפסיד במשחק. נכון חבר'ה, זה הכל בסדר, מתגברים על זה. בכל מקרה, בלי להקליט אני הלכתי לקנות קצת פושנים בפטלבורד, שזה עיר קצת קרוב. אתם זוכרים איפה זה, נכון? אתם זוכרים. יופי, נחמד. והחזרתי את איטאי, הפוצ'יינה, ואת הטיילו שתפסתי בלי להקליט. שלא נתתי לו שם, למרות שאני לא הולך להשתמש בו אף פעם, חוץ מעכשיו. זה קצת מוזר שלא נתתי לו שם. בכל מקרה, הם פה רק בשביל שאני אוכל להחליף אותם ולתת אייטמים כמו פושן לאיטאים הראשיים שלי, והם ימותו פשוט שניהם. בכל מקרה, בואו נתחיל. אני לא יודע אם אני אמשיך קצת יותר מהג'ים או לא. בואו נקווה שאני לא אמות שוב, זה הכל. אז בואו נראה מה ברולי אומר. מצ'ופ, אוקיי? נייס. איטאי שלי קצת נכשל יותר מדי פעמים בפעם הקודמת, אבל בוא נראה מה אתה יכול לעשות, אחי לי. אטאק רוז, דיפנס רוז, מגניב, אני רוצה להרוג אותך עכשיו. אוקיי, נחמד, עוד שניים כאלה והוא מת. קראת צ'ופ, לא אמור להיות. ברה אחי, what the fuck. איטאי, קמר. כאילו, פאק. זה בעייתי. כן, אני זוכר שמאצ'ות הוריד די הרבה HP, נכון? זה די מה שקונפיוז'ן של איטאי עשה. לא ככה? לא, הוא משתמש בזה שוב, לא תשתמש בזה שוב, אחי. נראה לי שאני אפסיד שוב, ואם אני מפסיד שוב, אז אני פשוט אתקדם ואני אחזור לזה אחר כך, כשהפוקימונים שלי יהיו יותר חזקים. זה נראה לי הדבר הבוגר לעשות, ולא לפקוט כמו אפס, כמו פעם קודמת. עכשיו, טכניקה, אחי. קדימה, אני הולך לשנות לטיילו, ואני אתן פושן לאיטאי המדקיפ, מרשטומפ. זה השם, נכון? נכון, נראה לי. אוקיי, פושן, הנה, תודה. החוק שלי, כך. לא. למה יש להם כל כך הרבה... רגע, זה לא אותה... לא, זה לא. מה? אוקיי, ביי, טיילו. אכלס? לא משנה. חשבתי שלטיילו בשם יש את אותם האותיות של איטאי. אבל אין לו Y, או לפחות I נוספת, כדי שזה יוכל להיות לפחות איטאי מזויף. אוקיי, איטאי האמיתי. שבור אותו. עוד פעם מצ'ות אני מניח? פליז שזה יהרוג אותו מכה אחת. אני יכול לחלום, כן? what the fuck, זה עוד שנייה יהרוג אותו מכה אחת באמת, אבל... אוקיי, תודה, הרגתי אותך. זה די זורם. רק תנו לי לעשות את זה, תודה רבה. אחי, אתה מת כבר, למה אתה בכלל מנסה, אחי? מת? אוקיי, קריטיקל זורם, אחי. עזרת מאוד. טוב, מקוהיטה, הגעתי אליו בכלל? נראה לי שמודתי אצל מדיטייט בכל הפעמים שניסיתי. מקוהיטה. אני הולך לעשות ככה. איטאי. מקוהיטה. זה פוקימון די מגניב, אני לא שקר. גם האבולושן שלו, איך קוראים לו? הריאמה אני חושב? זה גם נראה ממש מגניב. אולי אני אאמן את זה. יש מצב. זה פייטינג פיור אבל, כאילו, אין לזה משהו נוסף, זה רק פייטינג.
כי אני לא יודע כמה אני ארצה פשוט משהו שהוא רק פייטינג. אני לא יודע. בוא נשלח את איתי. נראה מה הוא יכול לעשות למקוהיטה. מה היה כתוב שם? לא שמתי לב. זה היה משהו חשוב? זה היה משהו משמעותי? משמעותי? לא יודע. מת? לא. כן. ביי ביי. עכשיו, בוא נקווה שאיתי יכול לגמור אותו. קדימה. מד שוט. זה גראונד טייפ, נכון? ככה זה נראה. אוקיי, עכשיו הביא לו סופר פושן שזה יהיה קצת בסה. וכמה הוא יוריד לי פליט לא הרבה. יש לו ברי. למה אני לא משתמש בברי? יש לי... what the fuck, זה העלה הרבה, אחי. בלי שזה יהרוג אותו, קריטיקה לו משהו. בסדר. רגע, פאק, אני יכול למות מזה. פליז, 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 פליז. אומייגאד. אומייגאד. ידעתי, הוא משתמש בסופר פושן. פאק, הפסדתי. אוקיי. הוא נהיה איטי יותר, אז אני הולך להתקיף קודם. ואני חושב שנקחתי את זה, אלא אם יש לו איזה מתקפה שגורמת לו להתקיף ראשון, כמו קוויק אטאק או משהו, זה כבר יהרוג אותי, אבל פליז! כן! ניצחנו, לקחנו את זה. אם הייתי לוקח פושן, הוא היה הורג אותי עם וייטל פרו. ככה אומרים את זה, אין לי מושג, אחי. פורסייט, מה זה? סקיבידי. Negates the foe's effort to hasten evade התחמקות, נכון? קיצר, בוא פשוט נעיף את בייד או גראול. לא יתורידוס the foe's attack. וזה... מה זה עושה, אחי? אני לא יודע אנגלית. ברא, efforts בלו בלו בלו. כן, אחי, נודר, זה נשמע כמו מהלך די מגניב. ביי, אחי. אוקיי, ניצחנו. אני קצת דילגתי על מה שהוא אומר, אבל זה לא כזה מעניין, אבל בוא נקרא בכל זאת. You swamped me. אוקיי, you've got me. Take this gym bed. וקיבלנו 1900 כסף. אני לא יודע איך לקרוא לזה, אחי, באמת. הסימן הזה זה לא משהו שאי פעם ראיתי. נקרא לזה פשוט כסף. נכון, ככה אומרים בתנ"ך, ככה הם אומרים בתנ"ך. זה הכסף שיש בתנ"ך, כסף. פשוט קוראים לזה כסף, נכון? איתי received the knuckle badge from Broly. די, אחי, גם רפרנס לסוניק וגם לדרגון בול במשפט אחד, זה כזה מטורף. The knuckle badge makes all Pokemon up to level 30, even those you get in trades, obey without question. And you'll be able to use the HM move flash outside of battle. אוקיי. אני זוכר שזה היה די חרא בג'ן 3. כאילו, במערות חשוכות, פשוט אתה רואה את עצמך בעיגול קטן, ואם אתה עושה פלאש, אז העיגול נהיה רק קצת יותר גדול, וזה לא משהו, נכון? אולי אפשר להשתמש בזה יותר מפעם אחת ופשוט לא ניסיתי את זה. אבל זה פשוט מה שאני זוכר, אני מדבר מוזר קצת, אתם שמים לב, אני מנסה להוציא גרפס תוך כדי. זה לא שאני מנסה בכוונה להוציא גרפס כדי להפריע לכם או משהו באמא שלי, פשוט אני חייב להוציא אותו. If you'd like, use this technical machine too. TM, נכון? TM, לא צריך להגיד technical machine. אוקיי, אוקיי, זה זה שמעלה את האטאק ואת הדיפנס, נכון? מה אתם רוצים? ביי אחי, תודה רבה שהיית... איך אומרים? לידר, אבל בעברית? לידר זה מוביל. כן, מוביל. הקפטן, אחי, אתה הקפטן. קיצר, היית הלידר הכי גרוע בעולם ואני ניצחתי אותך ניסיון ראשון. let's go, חבר'ה. אוקיי, עכשיו כל הפוקימונים שלנו בריאים ושלמים, ובוא נראה לאן אנחנו מתקדמים. אנחנו רק על 9 דקות, אז אני מרשה לעצמי להמשיך קצת. למה לא? לא. בוא נעיף את איתי ואת משמע, תהילו. תודה רבה שמתתם. תכלס לא הייתי עובר את זה בלעדיהם.
אז אולי זה היה קצת לא בסדר שקראתי לאיטאי הפוצ'יינה יוזלס מתישהו, זוכרים את זה? כן, אני קראתי לו יוזלס וזרקתי אותו לתוך המחשב. זה לא היה לא מגניב. טוב, בוא נלחם במאמן הזה עם איטאי הרלד שלנו, כי הוא צריך לעלות לבלים. Which do you prefer? Fishing in the sea or a stream? סתום את הפה ותילחם בי. מה אומר על זה? דייג. פישרמן אליוט. אומייגאד, אליוט, אחי. אני לא אוהב את השם הזה כי זה שם של דמות אייג'ית מאינזומה 11 אריז. ואני שונא אינזומה 11 אריז. אם מישהו לא יודע, לאינזומה 11 יש איזה 4 סדרות. יש איזה את אינזומה 11 המקורית, יש את אינזומה 11 גו, אחר כך יש את אינזומה 11 אריז, ואז אינזומה 11 אוריון. אני אוהב את המקורית ואת גו, אבל אינזומה 11 אריז, אני לא אוהב אותה. עיצוב דמויות שם שזה משהו שהולך כל כך טוב באינזומה 11 ואינזומה 11 גו. זה כזה נוראי באריז ובאוריון, במיוחד באוריון. אני שונא את אוריון, אני שונא את הסדרה הזאת. אני לא אסביר על זה עכשיו, אולי יום אחד אני אפרק למה זו הסדרה הכי גרועה בעולם. אבל היי, לפחות יש לנו את המקור ואת גו, שגו קצת נהרס בעונה 3. ואולי אני צריך לצפות בזה שוב, אבל בעונה 3, כי אני כן שמעתי דברים טובים, ואני כן הייתי כזה חצי בעולם אחר, כי כשראיתי גו אני הייתי כזה, אוקיי, יש איזה פתיחים מטורפים, ואני מתאמן כמו מטורף באותו זמן. האוזניה שלי הולכת להיגמר לבטריה, אז אם הולך להיות קצת בעיה בסאונד, אז אני מצטער מאוד. מאוד. אני באמת לא יודע להגיד מאוד הרבה פעמים מהר. זה מאוד בעייתי. מאוד. מה דיברתי? מי אכפת? מג'יקארפ. בקושי קיבלתי XP, לא שקר. Like in deep sea fishing, I lost spectacularly. תודה אחי. 400 כסף, כמו שאומרים בתנ"ך, לא ככה. מה אתם רוצים? מה זה אומר בכלל? מה אני יכול לעשות עם זה? למה אני דילגתי על טקסט? למה? עכשיו אין לי מושג מה זה החרא הזה. איך קוראים לזה? גרנייד קייב? אחי, יש סימן של הקלטה בדיוק על האזור הזה, אז זה קצת קשה לי לראות. גרנייט? אני חשבתי פאקינג גרנייד, אחי. בראו, אפילו נפגע. נלחמתי נגד מג'יקארפ. אתה לא מאמן? Hey you, it gets awfully dark ahead. It will be tough trying to explore. That guy who came by earlier, Steven, I think it was, he knew how to use flash, so he ought to be... Steven זה לא הצ'מפיון? Well, for us hackers, אני אמרתי את זה נכון? לא יודע אחי. Helping out those that we meet is our motto, אוקיי? Here you go, I'll pass this to... הוא מביא לי עכשיו את HM Flash. אני גאון אחי, נודר. כאילו זה לא ליטרלי מה שהוא אמר שהוא הולך לעשות. כן, אני יודע מה זה, בדיוק סיפרו לי על זה, הכל טוב אחי. אני למד... אין לי כוח. זה... גם אי אפשר למחוק את המהלכים האלה, אלא אם הולכים לאיזה בחור שמוחק מהלכים, לא ככה. אנחנו הולכים לעשות את זה בחושך. ברר. אהרון? אהרון הגבר. אני לא שקר, הוא נראה מגניב בטירוף. וגם ההתפתחויות שלו. אבל אני לא הולך לאמן אותו. כי אני לא רוצה לאמן עוד פוקימונים בהתחלה, אחי. אין לי כוח, יש לי רלץ לבל 14, היא אנדר לבלד בטירוף. לא יותר מדי באמת, אבל באמת היא צריכה להתפתח. איתי. אני גם פחות אברח מווילד פוקימונים, כי... אח יקר צריך לעלות לבלים. מה אני אגיד לכם? שיט אחי. דם. האוזניה שלי החליטה שהבטריה לא רוצה להתקיים יותר,
כן, מצטער מאוד על מה שהלך פה עכשיו. אני מקווה ששומעים אותי טוב עכשיו, כן? אני חושב לסיים את ההקלטה ואז להתחיל שוב רק בשביל לוודא. תודה שצפיתם. אוקיי, אז כן שמעו אותי. אני לא שקר, זה היה דבר די פאקינג מצחיק, אחי. אני מקווה שזה יקרה לי עוד מלא פעמים. זה ווילד פוקימון, נכון? אני לא נלחם נגד איזה מאמן. נמחק לי הזיכרון. כאילו עבר איזה שנים רבות, אחי. זה ליטרלי קרה לפני דקה. יאללה, וודרגן ותמות, אחי. אולי אני כן אברח מהפוקימונים בווילד. פשוט זה לא מעלה כל כך הרבה XP, נכון? 82, אחי. נה. נקסט. לאן אני הולך? היי יו. סבילי, סילביה, נודר. היי, אולי אני אקח אותו ואני אקרא לו סילביה, אחי. זה יכול להיות מצחיק, לא? רגע, אנשים לא יודעים מי זאת סילביה. ביי, אחי. גם חשבתי לקחת ספיל, מכירים את הפוקימון, הכלב ים הזה, ולקרוא לו סיליה, כי יש לו התפתחות שקוראים לה סיליו. זה גאוני, אחי, אני נודר לכם. עוד פעם, אני חושב שהוא קצת דורש ממני, אבל אני באמת לא רוצה לקחת כל כך הרבה פוקימונים ולאמן כל כך הרבה, אחי. אם הייתי בפוקימון אקס, סבבה, אחי, כי כל הפוקימונים שלהם עולים לבל ביחד, נכון? הם מקבלים אקספי ביחד. די כבר, יש לי רפל באמא שלכם, אני די בטוח שיש לי רפל, ואני הולך להשתמש בו עכשיו, אחי. אפשר כאילו ללכת? ברה. אני חושב שהוא קצת דורש את זה יותר מדי, אז אני קצת חושב שהגורל רוצה שאני אתפוס את זה. יודעים מה? בוא נעשה ככה. אני הולך לזרוק עכשיו גרייט בול. סבבה? לא, יודעים מה? בשביל שזה יהיה יותר מוכח שהגורל רוצה את זה, אני אזרוק פוקבול רגיל לגמרי. אם זה תופס אותו, אני שומר אותו בתור סילביה. אם לא, הוא מת. אוקיי, הוא הולך למות. ביי ביי. מסתבר שזה סתם חפר לי. אז כן, זה מגניב. ברה. לא, ווטרגן זה גרוע. זאת שנייה רק אותו. טוב, אני לבל 20 והוא לבל 10. אוקיי, מגניב. אוקיי, רפל, אני בטוח שקניתי אחד מתישהו, או 2 או 3 או 4. הנה, יש לי אחד בדיוק, מגניב. כמה זה? 100 צעדים? זורם. ואני מבזבז אותם כמו גדול. לשם. מה זה? זה בשביל אבולושן? או לא? אברסטון? זה שמונע מאבולושן, אני זוכר את זה, כן. רגע, אבל בעצם אפשר פשוט ללחוץ על B. לא? אפשר פשוט ללחוץ על B. זה קונספט שקיים, לא ככה? הכפתור B. זה מונע אבולושן, לא ככה? יש, הנה היציאה, נודר. סטיבן! My name is Steven. אני יודע, אחי, ליטרלי קראתי לך. I am interested in rare stones. יש לי אברסטון. So I travel here and there. או, a letter for me. כאילו, מתי קיבלתי את זה? כאילו... אוקיי, thank you. You went through all this trouble to deliver that. I need to thank you. Let me see. I'll give you this TM. It contains my favorite move. סטיל ווינג. גם אני אוהב את המהלך הזה, אני לא שקר לך. אני די אהבתי, אני מאוד אהבתי, אני לא שקר לכם, את הפוקימון סקרמורי, שזה ציפור שעשויה מפלדה, ממתכת, אני אמור לדעת איזה חומר זה בדיוק.
לקחתי אותה גם לליגת פוקימונים בפוקימון קריסטל וגם בפוקימון רובי, שזה אותו הג'נריישן שאני משחק בו עכשיו, אמרלד רובי ג'ן 3, כן? יופי. Your Pokemon appear quite capable. If you keep training, you could even become the champion of the Pokemon League one day. That's what I think. כן, אני הולך לעשות את זה, אחי. אם אני לא קשה כמו איזה איפיס. I know since we've gotten to know each other, let's register one another in our Pokemon. זה כאילו, אני יכול להתקשר אליו אחר כך או משהו כזה? כי לא רואה סיבה לעשות את זה. Bro, now I've got to hurry along. ביי. ואני אמור... יש לי escape rope. איפה זה? איפה זה? איפה זה? יש לי בדיוק אחד, let's go. וכן, לא אכפת לי. מה יש בשלט הזה, אחי? לא קראתי פה. לא אכפת לי מטריינר. טיפס. יש לי בכלל חכה. זה אמור להיות בקי אייטמס. לא, אין לי. אוקיי. טוב. בוא נלך לפוקימון סנטר. אני לא יודע לאן אני צריך ללכת עכשיו. זה אני מניח קצת בעיה. אולי אני צריך לחזור לבחור לא, רגע. אני צריך לחזור לבחור הזה מהעיר הקודמת? שנייה. אולי הפוקינאב יעזור לי. מה אני עושה לעזאזל? איתי. So you've met Steven. I'd better reward you then. When you visit Rustboard again, come see me at my office. אוקיי, בוא נלך לשם. כעת. אני מניח שאני כזה על 22 דקות עכשיו. כן, די בטוח שזה נכון. אני יצרתי את... זה לא הדרך, אחי. אני הולך לעיר אחרת. תכלס, למה לא לחצתי על פטר לבורג? what the fuck? טוב, למי אכפת? כאן ממשיכים, נכון? אני זוכר את המקום הזה. I suppose you're going to visit Capstern and deliver the Devon goods. לא יודע. ליטרלי, אני לא יודע, אחי. מה אני אגיד לך? אין לי מושג. היה את הפרק הזה שפשוט עשיתי דברים כמו מטומטם ולא קראתי שום דבר. בכל מקרה, אני מקווה שאתם נהניתם. אני מאוד נהניתי. אני לא יודע מתי אני אמשיך את זה. האמת שיש לי קצת יותר חשק לפוקימון לאחרונה. שזה נחמד, כנראה יהיה יותר סרטונים של פוקימון מנזומה 11. אז כן, אם נהניתם, אתם מוזמנים לעשות לייק. אם לא עשיתם סאב, גם מוזמנים מאוד לעשות את זה. אז כן, אני אראה אתכם בפעם הבאה. יאללה ביי.